אנחנו ממשיכים במסע שלנו בדבריו של הרב אוטנר בפחת יצחק קניין א'. הנושא שאנחנו עוסקים בו עכשיו הוא עומד במרכזו של הדיון בנושא של עמלק ומהותו של עמלק הוא הליצנות. חז"ל אמרו לץ תכה ופתי ירים, לץ זה עמלק. אנחנו עכשיו עוסקים בבירור של מה עניינה של הליצנות, וכמובן נשאל איך עמלק קשור לליצנות. אנחנו יודעים שעמלק פגע בעם ישראל, מזנב בנכשלים, איך כל זה קשור לליצנות, ומהי חומרתה של הליצנות של עמלק. אנחנו נמצאים עכשיו באות A, בעניין הראשון. אני ממשיך לקרוא בדבריו של הרב אוטנר, דיברנו על הליצנות המותרת וליצנות של עבודה זרה, והרב אוטנר עכשיו מעמיק בעניין הזה. וכך הוא אומר. בפסקה הקודמת היה מדובר על אודות השתמשות בליצנות בצד הטוב, וכגון ליצנות עד עבודה זרה וכדומה. דיברנו על כך שיש ליצנות, דהיינו זלזול, ליצנות הכוונה היא לזלזל באיש, בנושא, בערך, מה שמשמש ערכים אצל אנשים אחרים, אבל במידה וזה מנוגד לערכיה של תורה, אז מותר לזלזל, והערך החשוב ביותר מבחינת היתר לזלזל, זו עבודה זרה. כן? עבודה זרה היא בניין אב לכל הדברים הרעים האחרים, שאנשים מנסים לתת להם נפח וחשיבות, אבל בעצם מבטלים אותם על ידי זלזול. צריך לשים לב. כשאנחנו מזלזלים בדבר מה, מפרטים את החשיבות שלו, אנחנו לא מתמודדים עם הדבר עצמו. כלומר, אנחנו לא סותרים אותו מבחינה לוגית, אלא אנחנו פשוט פותרים אותו כזלזול. זה כלום, זה עושים ממנו צחוק, זו דרך התמודדות. בעבודה זרה, כך נאמר, זו דרך ההתמודדות. לא נתן לו שום חשיבות, לא נתחיל להתמודד איתו, לא נתחיל לנהל איתו ויכוח, לזלזל בו. הוא זלזל בה, במקרה הזה. אמנם עלינו לדעת כי הבדל גדול יש בשורשי כוחות הנפש בין כוח הליצנות לצד הטוב הנעל ובין כוח הליצנות בסתמה. כבר אמרנו שיש אנשים שהם ליצנים. מה בליצנים? זאת אומרת, הם מבטלים כל דבר. כוח החשיבות הקיים באדם אצלם הוא מת. זאת אומרת, השריר הזה אצלם לא עובד. אין חשיבות בכלל. דרך אגב דוגמה, למשל, יש תפיסה פילוסופית. חברתית שנקראת רלטיביזם, זאת אומרת הטלת ספק, אין אמת, דיברנו קצת על זה בפוסט מודרניזם, אין אמת, כלומר הפירוש הדבר הוא שאתה לא מייחס חשיבות לשום דבר בעולם, שום דבר בעולם, אז אם אין אמת וגם אין שום דבר חשוב באמת, אתם מבינים מה עם המשמעויות שיש דבר הזה לגבי חיי האדם, אין שום דבר שאולי כדאי לחיות למענו, אולי אין שום דבר שכדאי למות למענו, זאת אומרת, אין לדבר הזה שום חשיבות לדבר הזה. אתה ודאי לא מתלהב מכלום. כי אפשר ככה, אפשר גם אחרת. אז יש כאלה, נדברים עכשיו על כוחות הנפש שבאדם, שהוא אומר שיש ליצנות בסתמה, מכל דבר הוא מבטא, אין אצלו בכלל. הוא לא מתלהב משום דבר, הוא לא מחשיב שום דבר. אפשר ככה, אפשר אחרת. זה דבר מאוד קיצוני, הדבר הזה אפשרי. ברור שלכל אדם יש להם דברים שהם מאוד חשובים לו. למשל, אם חס ושלום תפגע באבא שלו, באמא שלו, הוא יתנפל עליך. זה דבר שהוא מאוד טבעי, מאוד אנושי. מדברים על אדם שאין לו פשוט ערכים, לא אכפת לו מכלום ומשום דבר, ואתה יכול... אז הוא אומר כך. הנה נתבר לנו כי גדרה של ליצנות הוא הריסת בניין החשיבות. הריסה על בניין החשיבות. ודאי שהגדרה הזו נוהגת היא בכל הופעה של ליצנות. אפילו כשהיא באה בצד הטוב. כלומר, גם כשאתה פוגע ברע על ידי זלזול בו, זו ליצנות. זו הופעה של ליצנות. מה אתה עושה שם? אתה אומר, אין לזה שום ערך. ובכל מקום, פעולת הליצנות היא להמציא זלזול. זלזול, זה בצד לזלזל. אלא שבכל מקום, הבדל גדול יש בשורש בין ליצנות סתם לבין ליצנות לצד הטוב. כלומר, הבן אמנו אדם שהוא מזלזל בכל דבר,
בלי להתייחס לעניינו של דבר, הוא אדם שהוא דבר, אין שום דבר ששווה. אין דבר שהוא מוחלט אצל אותו אדם, ויש ניצנות שהיא ניצנות מותרת, אמרנו. כלומר, זה אומר, יש ערכים ביניי שמות חשובים, אני יכול לעשות הכל בשבילם, אבל יש דברים שלא. דמצאת הזלזול אשר בסתם ניצנות, עצמיותה היא המיעון במהות חשיבות. והרדיפה אחר מהות הזלזול. כלומר, אמרנו, יש אנשים שאצלם אין שום דבר שהוא בעל ערך מוחלט. זה סוג אחד. אבל המצאת הזלזול הנמצא בניצנות דעבודה זרה איננה לבגדר תולדה. כלומר, אני לא ביטלתי את כוח החשיבות בעולם, ההפך, אני מאוד מחשיב. בגלל שאני מחשיב דברים מסוימים, בגלל זה אני מזלזל בדברים שהם מתנגדים לה. והכל דבר שפוגע בדברים שחשובים לי, אז מבחינתי הוא צר ואויב שאני צריך לבטל אותו, ואני מבטל אותו על ידי זלזול. אני לא, בכלל לא מחשיב אותו. ועל ידי זה אני מונע ממנו לפגוע בדבר שחשוב לי באמת. אז הליצנות הזאת היא לא ליצנות בעצם, אלא היא ליצנות כתולדה, הוא קורא. כלומר, זה כלי שאני משתמש בו. אני עצמי אדם שמבין שיש דברים חשובים. אבל לפעמים אני צריך להשתמש בכלי הזה שנקרא ליצנות. ובפלי שהוא מחשיב את הטוב, הרי הוא מזלזל ברע, כפי שאמרנו עכשיו. ומשמעותה של ליצנות עבודה זרה, שהיא המותרת, היא כוח החילול הנולד מכוח ההילול. יש פה מטבע לשון מאוד יפה של הרב וטנר. כן, למדנו הרי שני כוחות. כוח אחד הוא כוח ההילול, הכוח שמשבח, שמפאר, שמרומם ערכים חשובים. כנגדו עומד כוח החילול. החילול זה הזלזול. זאת אומרת, זה ביטול ההילול. לכן, בלשון הקודש, אנחנו מוצאים פה שתי מילים שבעצם מאוד קרובות זו לזו, אבל הן מחוקות זו מזו כמתחווי קשת. אחד הוא חילול ואחד הוא הילול. אמרנו, בכל אדם יש את שני הכוחות הללו, חילול והילול, ותבחן את עצמך איפה אתה, על פני הקשת הזאת, איפה אתה נמצא באופן טבעי. אתה אדם שיש לך כוח מאוד חזק של הילול, שזה יכול להיות גם בעיה. כלומר, אתה מעלל כל דבר ואתה לא מבחין בדברים טובים לפחות, אבל אתה נותן חשיבות ואתה מתלהב בכל דבר, כאלה מתלהבים. אז יכולים להתלהב בכל דבר, שזו גם בעיה. ויש, בכותב אחר, יש כוח החילול, הזלזול, שגם זה, אם הוא בקצה, אז אתה מזלזל בכל דבר. ואנחנו צריכים להיות מאוזנים ולדעת מה להלל, ולהלל אותו בכל כוח ההתלהבות שיש בנו, בצד אחד. בצד שני, יש גם כוח של חילול, שגם בו צריך לדעת להשתמש, כמו לצלות עד עבודה זרה. ונמצא, אומר הרב וטנר, דאף על פי שבאופי החיצוני, לצלות עד עבודה זרה דומה לצנות סתם. לכאורה החיצונית, אז זה מזלזל וזה מזלזל. בכל מקום בשורשה ובעיקרה רחוקה היא ממנו בתכלית. דליצלות סתם היא המצאת זלזול לשם ריבוי הזלזול בעולם. כמו שאמרנו, שום דבר לא חשוב, אין שום דבר בעל ערך, אין שום דבר שהוא שווה, שהוא מוחלט. אבל לצלות עד עבודה זרה היא המצאת זלזול לשם ריבוי חשיבות בעולם. אני משתמש בכלי הזה של ליצנות, שבדרך כלל הוא כלי משני, הוא לא המהות. המהות צריכה להיות אילול. המהות צריכה להיות לדעת שהאדם צריך להתגייס במלוא חום ליבו כדי להלל ולשבח את בורי, את התורה שהוא נתן לנו, את עם ישראל, את כל מה שטוב. ולא צריך לדיש, אלא צריך להיות מלא בחום ובאהבה והתלהבות מכל דבר. זוהי תכונה מאוד חשובה. כלומר, יש, נדמה לי בעולם, יש איזשהו תהליך של התקררות, שזה נובע מכל מיני סיבות. כלומר, הלב קר, הלב קפוא, הלב לא מתלהב, לא מתלהב. זה בין יותר תוצאה של ההתפתחות של המדיה, שהיא מקררת את האדם, וכדי להתלהב אתה צריך לגייס עוד יותר כוחות. כל שאדם יותר מחובר לזה, כך זה מקרר לו את הלב. ולכן צריך לפתח את הכוח הזה. את הכוח של ההילול, של החשיבות ולהתלהב, והייתי אומר, את החום החסידי. זה תכונה, זה שריר שצריך לפתח אותו, שהוא מאוד חשוב. אבל יחד איתו צריך גם לדעת שיש מקומות שבהם
יותר זלזול, כן. במתח הזה שבין שתי התנועות, העילול והחילול, כן. נעשה, כל פעם שנעשה משהו אחד, אני גם מרוויח את השני, לא? כי אם אני מחלל אותו, כן. גם אצלנו, אבל גם אצלם, כאילו, אם הם עושים עבודה זרה, זה בעצם מחללים אותנו. נכון. תמיד באחד... נכון, ברור, ברור. השאלה היא כלפי מה אתה מכוון את החיצים שלך. וזה מה שהוא אומר כאן. אז הוא אומר, להצלות את עבודה זרה היא המצאת זלזול לשם ריבוי חשיבות בעולם. כבר שאני מזלזל בו, אז אני מגדיל את החשיבות של הדברים האחרים. זה בדיוק מה שהוא אומר. כלומר, צריך לדעת שהדברים תלויים זה בזה. וכשאני הולך לכיוון אחד, אני מתרחק בכיוון השני, באותו ערך. כן. גם וגם. גם וגם. אז זה הולך מתוך אהבה. ככל שאתה אוהב יותר את השם, ככה יותר אתה שונא את הרע. ככל שאתה יותר שונא את הרע, ככה אתה יותר אוהב את השם. ככל שאתה יותר מחשיב דבר מה, אתה מזלזל בדברים אחרים. נכון. ברור. גם בפועל, כן. אתה לא צריך הזמן ללכת ולזלזל, אבל כשאתה נפגש, תזלזל, תבטל. אל תתן לזה שום חשיבות. כן? תניף תנועת יד בביטול. אתה לא יחסים, אתה לא מתמודד לזה באופן ישיר. אתה עושה ככה וזהו. כתב במסעד ישרים, כליצנות אחת דוחה מעט הוכחות. במסעד ישרים מדבר על הכוח של היצנות. בפרק החמישי, על הדברים שמונעים את הזריזות בעבודת השם. אין הדברים שאנחנו מדברים עליהם. כשאדם קיים אצלו כוח של היצנות, אז הוא לא זריז בעבודת השם. מה זה קשור? כן, זה קשור. כי הכל נמצא באותו קו, באותו מישור, באותו מארג. עכשיו, מה פירוש ליצנות אחת דוחה מעט הוכחות? כלומר, מה עומקו של הביטוי הזה? ובלי ספק זה בקורו מדברי הגמרא. דפסקינן, דקשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה לא לומר דבר שלא נשמע. זה הדבר שצריך לדעת אותו. כן? מצווה לומר דבר הנשמע, המקור לזה זה בתוכך, כן? הוכח תוכח את עמיתך ולא תשא עליו חטא. אבל שם אומרת הגמרא, מצווה לומר דבר הנשמע. אם באמת הוא יקבל את התוכחה שלך, אז איך אתה יכול להניח אותו בדרכו המוטעת? אבל מצווה גם שלא לומר דבר שלא נשמע. למה? ילפינן זה מדכתיב, קרא, אל תוכח לעץ, פן ישנאך. וזה מה הפסוק שם. זאת אומרת, התורה בעצם אומרת אותנו, שאם את רוצה שהתוכחה תביא לשנאה נגדך, אז לא רק שלא הועלת, אלא אתה הראת את המצב. למה? כי אם הוא לא שומע אותך, אז הוא מפתח כוחות נגדיים. כלומר, אם קודם היה במצב שבו היה פושר כלפי העניין, ואפשר להחזיר אותו למוטב, וברגע שהוא היה צריך להתגונן, אז הוא חיזק את הכוחות הנגדיים כדי שהוא לא יקבל את התוכחה שלך. ולכן מבחינתו, אתה לא הועלת לו, אתה הראת את מצבו. אתה יכול להגיד שעבודה זרה, לא כל פעם שאני פוגש עבודה זרה, אני מתייחס אם אתה רואה שזה לא נשמע, אז בעבודה זרה תשתמש בליצנות ובשאר הדברים לא תשתמש. זו שאלה מאוד מעניינת. האם זה כלל? האם זה כלל, מה שאנחנו אומרים כאן הוא להשתמש בליצנות תמיד, ולא להיכנס לוויכוח, או במקום שאתה חושב שאתה תוכל להועיל, אז כן כדאי. לפי מה שאנחנו לומדים מהדברים שלו, זה שככל שאתה יותר מגיע אל הקצה, כך יותר תשתמש בכוח הזה. כלומר, עם עבודה זרה לא נכנסים לוויכוח פילוסופי. עבודה זרה מבטלים. כן? וככל שהדברים, כלומר, זה סיירה. זה סיירה. וככל שאתה יותר מתקרב לדברים שיש שם צדדים מעורבים של טוב ורע, אז עדיף לברור את הטוב מהרע. אז אני ממשיך. וחזינן מזה, דההפך שקבלת תוכחה הוא הליצנות. כך רואים? מתוך הדברים שלצלות אחת דוחה מעט הוכחות. שואל הרב וטנר, אבל בוודאי אפשר לה לתוכחה שלא תהיה נשמעת מכמה סיבות. ואם כן, למה תלו מניעת קבלת תוכחה בליצנות דווקא? כלומר, אדם שמכוחים אותו, אז יכול להיות שהוא לא יקבל את זה בגלל שהוא לא יכול. לא בגלל שהוא לא רוצה. בגלל שהוא לא יכול, בגלל שיהיה לו כוחות נפש. זה קשור לליצנות?
לא, לא קשור לצלול, לא משהו לא מבטל. הוא אומר, אני יודע שאתה אומר דברים, אבל אני לא רוצה להיות דוס. לא רוצה להיות דוס. כזה שחור כזה, וזה, לא רוצה. אפילו שאתה אומר אמת, הוא לא מבטל. סיפר לי מישהו שלפני שנים, שהוא היה באיזה סמינר, ומישהו מאלה שבאו לבדוק אותו, אמרו, אם תוכח לי שהתורה אמת, אז אני משנה כיוון. בסופו של דבר, הוא אומר, הוכחת לי. מה אתה רוצה, שאני אהיה דוס כמוך? זאת אומרת, בסדר, זה בא במקומות אחרים. זה לא... זה לא צד הליצנות. זאת אומרת, יש דברים מעכבים, יש סיבות. אם כן, למה תלו מניעת קבלת תוכחה בליצנות דווקא? שרק ליצנות אחת דוחה מעט תוכחות, ואין דברים אחרים שדוחות תוכחות. אתה מוכיח, אבל... כי נעים לו, כי טוב לו, במקום שהוא נמצא בו, כן? ונדמה לו שמקום אחר יהיה לו רע ולא נעים, והוא יאבד דברים שחשובים לו. לא קשור לליצנות. אמנם הם הם הדברים. אין כאן הכוונה למניעת קבלת תוכחה פרטית על דבר פרטי. זאת אומרת, בהחלט, אתה אומר לאדם, בוא תעשה כך, והוא לא רוצה. הוא לא רוצה, מאלף ואחת סיבות. זה פשוט הוא, דפרטיותה של כל תוכחה, יש לה כמה מניעות ועיכובים מתקבלותה. יש דברים שעמוקים אפילו, הוא עצמו אפילו לא יודע להגדיר את זה, אבל הוא לא רוצה. אז למה דווקא ליצנות? אבל הכוונה כאן היא לכוחות הנפש של קבלת תוכחה בכלל. על זה אנחנו מדברים פה. לא מדובר על מקרים פרטיים. מדובר על כך שיש איזשהו דבר, יש גם דבר מהותי. יש כוח בנפש שפשוט מוריד מסך, שלא מאפשר לקבל שום תוכחה. דכוח הליצנות בכלל מתנגדו לכוח קבלת תוכחה בכלל. למה? דכל תוכחה עניינה הוא לעורר את החשיבות של תיקון המעוות. תוכחה כזאת, תוכחה אחרת, כל דבר שאתה אומר, אתה מדבר על שיפור. מה זה שיפור? שיפור, הכוונה היא כי יש דבר שהוא טוב יותר משהו דבר אחר. לעשות את זה כך ולא אחרת זה יותר נכון. יותר נכון זה כבר חשיבות, שדבר הוא יותר טוב מהשני, יש פה איזה מדרג, אז יש פה דבר חשוב. לצלות אומרת, אין זו דבר חשוב, הכל שווה, קו. אין דבר חשוב יותר מהשני, ממילא אין דבר משופר יותר מהשני, אין מעשה שהוא טוב יותר מהשני, מה שאני עושה. הכל אותו דבר. הכל נמצא באותו מקום, גדול, קטן, רשע, צדיק, כולם נמצאים על אותו קו. זו ליצנות, שמשווה את הכל. וכל תוכחה עניינה הוא לעורר את החשיבות של תיקון המעוות, והתעוררות חשיבות זו פוגעת ראשונה בכוח הליצנות שבנפש. כלומר, המחסום הראשון הוא הליצנות, שלא סובל שום חשיבות. הוא מתפרץ ולהעמיד את יחס החשיבות תכף בתחילת התעוררותו. ולכן, זו גם ההתגוננות, זאת אומרת, כשאדם אומר תוכחה, לשומעי לקחו, אז מה, איך אנשים מתמודדים? הם מתמודדים, לא באנשים מתמודדים עם הדברים. בואו נבחן אותם, אולי הוא צודק. אלא מה שהם עושים, הם פשוט מציבים מגן משוח בשמן. מגן משוח בשמן זה יותר מה שמגן סתם. כלומר, כשהחץ מגיע למגן, הוא אף, הוא לא ננעץ בו, הוא גם לא חורץ בו אפילו חריץ. כאילו הוא לא היה. חז"ל דימו את הליצנות למגן משוח בשמן. שהוא לא משאיר שום רושם בך. ואיך אתה עושה את זה? כן, אתה אומר, נניח, אבל לא. קשוט עצמך תחילה, אתה זהו, זה התפקיד שלך. אתה ערב, אתה צריך לדבר. אתה עושה תפקידך, זה לא נוגע לי. וכן הלאה, כל מיני אמצעים שישנם לכוח הליצנות כדי לדחות את הדברים. אז זו ליצנות. וליצנות אחת הדוחה מהתוכחות, אין פירושה דווקא שאדם שוכיח אותו מתלוצץ בפועל מתוכחת המוכיח, אלא שעניין הוא הרבה יותר עמוק. זה לא שהוא אומר, תשמע, הוא אומר לשכן שהוא אומר לידו עוד פעם, וזה כבר, שמענו כבר את הדבר הזה, די כבר, ולא. כוח הליצנות שבנפש דוחה את קבלת התוכחה שבנפש. אפילו הוא לא יגיד כלום, הוא יושב, אבל בפנים פועל אצלו
שריר הליצנות. והוא לא נותן להיכנס, הוא פשוט, הוא דוחה את הדברים. דברים נכנסים באוזן אחת, יוצאים באוזן השנייה. שום דבר לא קרה. זו הליצנות. טוב, הרחנו בעניין של התוצנות, עכשיו איך כל זה קשור לעמלק? להצטקן. עוד וב. והיין לשונו של רשי בפרשת זכור. אשר קרחה לשון קור וחום. מסבירים קרחה עד מלשון מקרה, אבל רשי מסביר מלשון קור. קירר אותך, ציננך ואפשרך מרתיחתך. ראשית, מדבר עלינו, זאת אומרת, מדבר על אדם. אתה מתלהב ממשהו. אתה מתלהב מעבודת השם. שוב לך, תירגע, תירגע. תירגע. זאת אומרת, בבת אחת, במילה אחת, אתה יכול להוריד בן אדם שנמצא באיזשהו מקום מאוד, מאוד טוב, מבחינת ההתלהבות שלו ואהבת השם שלו וכו', ואתה שופך עליו דלי של מים קרים. איך זה קשור לעמלק? שהיו כל האומות יראים להילחם בכם. אחרי מה שהרע, עשרת המכות, בעיקר קריעת ים סוף. ובא זה והתחיל, והרם מקום לאחרים. אפשר. מה פרוש אפשר? אפילו שהוא חטף. אבל אפשר. פעם אחת לא הצלחנו, פעם שנייה כן. משל, מפורסם, משל למבטי רותחת, שאין כל בריאה יכולה לרד בתוכה. בא בבליעל אחד, קפץ וירד לתוכה. אף הפי שנכווה, יקרא אותו בפני אחרים. זאת אומרת, נכון שהוא נכווה, אבל אמרו, אבל זה אפשר כבר. זאת אומרת, אפשר להצליח, אפשר להיכנס. אגב, אקרא אותו בפני אחרים, בגלל שעצם הכניסה שלו פנימה מקרר את המים. לכן באופן טבעי זה מה שקורה, אבל בעיקר כלפי חוץ. כלומר, אומר רב אוטנר, מה רש"י בא לומר כאן? אין סוף עניינו של עמלק בזה שבא ונלחם בישראל. כמו שחשבנו בתחילת הדברים, כשפתחנו את העניין הזה, הוא אמר, למה ראשית גויים עמלק? ראשית גויים במובן הזה שזו הייתה האומה הראשונה שבאה ונלחמה בנו בלא סיבה. ולכן הוא ראשית לכל הגויים שנלחמים בנו. לא, לא. זה גם נכון. אלא שסוף עניינו הוא, כלומר, תחילת עניינו זה עצם המלחמה. אבל סוף עניינו הוא בזה שמלחמתו של עמלק גרמה לזלזול בחשיבותו של ישראל. אלופי אדום, אלי מואב ויושבי כנען, כולם קיבלו התוכחה של יציאת מצרים וקריעת ים סוף. האמבטיה הייתה רותחת, נולדה חשיבות בעולם. וואו, השם מלך, השם מלך. מסתבר שהקדוש ברוך הוא, בורא העולם ומנהיגו, משנה את חוקי הטבע, נולדה חשיבות בעולם. חשיבות של הבורא, חשיבות של עם ישראל, נולדה חשיבות בעולם. זו בעצם המהות של המופתים שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. כלומר, זה לא רק נס הצלה, שהציל אותם מידי הרודפים. זה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר עמוק. נולדה חשיבות בעולם, שזה העניין. מי כמוך בעילים השם? זו אמירה. אבל עמלק אינו יכול לסבול חשיבות. מהותו של ישראל היא כוח האילול, מהותו של עמלק היא כוח החילול. זה עמוק, מפני שאמרנו שפרנסתו של עמלק היה על שוד אנשים, מכירתם לעבדים. זה הביטוי העמוק ביותר לחילול, הדבר הכי אנושי, הכי בסיסי, כבוד האדם. האדם הוא שק של תפוחי אדמה, אתה עושה בו מה שאתה רוצה, אתה מוכר אותו לעבד. לכן הדברים שזורים זה בזה. עמלק הוא הופעה של כוח החילול בעולם. כן? לכן חז"ל אמרו שעמלק זה בגימטריה ספק. אמרנו רלטיביזם, רלטיביזם זה ספק. אין חשיבות, ספק. אין שום דבר ודאי, אין שום דבר חשוב. כוח החילול זה מהותו של עמלק. זה לעומת זה. עמלק לעומת ישראל. כוח החילול לעומת כוח האילול. ולכן, עם ישראל נקרא ראשית. בראשית אומר רש"י, ישראל נקראו ראשית, וראשית גויים עמלק. זה לא סתם משחק מילים. זה ראשית מול ראשית.
מדוע זה לעומת זה? עם ישראל באים להביא בעולם, עם זו עצרתי לי, תהילתי יספרו. מה זה תהילתי יספרו, אומר הנביא? אנחנו באים לפרסם בעולם את מלכות השם, שיש חשיבות בעולם, יש ערך עליון, ערך מוחלט, בורא עולם הקדוש ברוך הוא, ויש ראשית גויים עמלק, שזה זה לעומת זה, הם בכותב השני. חילול לעומת הילול. אם לדעתה שכנסת ישראל באה לעולם כוח הכרת החשיבות, אמבטה הייתה רותחת. כשעם ישראל יוצא ממצרים, נולדה חשיבות בעולם. יש ערכים, חירות. עם ישראל מבין בשורת החירות בעולם. יש חשיבות לעומת עמלק, שוב פעם. בזמן שעם ישראל מביא לעולם, יוצא מבית עבדים, ואומר, צריך לשבור את כבלי העבדות, מיד בא עמלק להילחם, כי הוא ניזון ומתפרנס מהעבדות. אמבטה הייתה רותחת. רתיחות זו מתנגדת לעמלק במהותה. מפאת ההתנגדות הזו, קפץ לתוך אמבטיה וקררה. זאת אומרת, יש פה איזו אמירה, כלומר, תגיד לי מה אתה מתאבד שהיא? מה אתה קופץ לתוך אמבטיה? אבל הרב ווטר מסביר, אתה קופץ, מה פירוש קופץ? קופץ זה אדם שעושה דבר אפילו בלי מחשבה. לא שיש פה איזה מחשבת עומק. הוא רואה חשיבות, הוא מיד מתפרץ כנגד זה, כמו שאמרנו, הוא מתפרץ. הוא לא יכול לעמוד לראות את הדבר הזה, הוא לא עושה חשבון. אני יכול לקוות, זה לא מעניין אותו, הוא פשוט, הוא מסתער על העניין הזה, יש חשיבות צריך לדפץ את זה, ועם מה? בכל מחיר אני מוכן לשלם. לכן, כן, זה טבע, נכון, זה טבע. פרץ פרצה בחשיבות זו שיש בכנסת ישראל, הוא רק פרץ פרצה. מה הפרצה? שעכשיו אפשר להילחם, נכון, אתה תחטוף, אבל אתה יכול להיכנס פנימה לתוך האש. אז זו פרצה. מתוך פרצה זו, הוא רוצה להרוס את כל בניין החשיבות. זוהי שאיפתו של כוח הליצנות מאז ומעולם. כוח הליצנות אשר בנפש דוחף לקרורה של האמבטיה הרותחת. על כן אמרו חכמים, על וישמע יתרו, לץ תכה ופתי ירים. כי אין מפלתו של עמלק מועדת לו לעצמו. זאת אומרת, למה לץ תכה? בוא תסביר לו, כן? בוא תסביר לו את העניין. למה לך? בשביל מה? למה אתה עושה את זה? רגע אחד, אז למה לץ תכה? למה מכות? למה ביד מכות? בוא נדבר. לא, אין דיבורים. לץ תכה, למה? מסביר. כי אין לי מה לדבר. אין מפלתו של עמלק מולדת לו לעצמו. כי אדרבה, זהו עצם עניינו של מעשה עמלק. שבתוך מעשיו ממש גנוזה היא ההתנגדות וההתקוממות נגד קבלת תוכחה. מה אתה אומר? נוכיח לו? נדבר איתו? זה לא שייך. אפילו כלפי חוץ יעמיד פנים שהוא מקבל את התוכחה, אבל בפנים יש לו תנועת התנגדות. זה לא יעזור, הוא יעמיד פנים. גם בפנים הוא לא מקבל, כי זה המהות שלו. לכן, לץ תקה זה המלאק. פתי יערים זה יתרו. כלומר, יתרו קיבל התוכחה שבמפל את המלאק. ואין דבר זה שייך לעמלק. עמלק היה, יתרו היה קצין בצבאו של עמלק. מה פירוש הדבר? הוא היה שייך אל הכוחות האלה, אבל הוא לא היה במהות כזה. במהות הוא היה שייך למי שמוכן לשמוע תוכחה. והוא קיבל את התוכחה. כלומר, בקריאת ים סוף נולדה חשיבות, והוא לא יצא נגד זה. זה הסיפור. למה הוא לא יצא נגד החשיבות? כי הוא הבין שיש מקום לחשיבות בעולם. וזה הולך אל הכותב השני. אז בהתחלה הוא היה שייך אל הצבא הזה, לכאורה. אבל הסתבר שהוא לא היה חלק אימיננטי בתוך הצבא. ולכן הוא פתי. אבל אין דבר זה שייך לעמלק. שאם היה עמלק שייך לקבלת הוכחה ממפלתו, כי אז לא היה מקום תחילה לעצם מציאותו. הוא בנוי על זה. אין לו מקום בעולם, אלא רק כך. שהרי עצם מציאותו היא עקירת כוח קבלת הוכחה מן הנפש. וכך הם הדברים במקורם. שהרי הגנות של התפרשה בתורה לסב איננה בבחירת הבכורה, אלא ואיבה זה סב את הבכורה. כלומר, התלוצצות מן הבכורה. זה דבר נפלא. איפה מופיע לראשונה בתורה ביטוי של ליצנות? אצל לסב. מדוע התורה הוסיפה, אחרי הבכורה, כן? קם, הלך, עוד הערה קטנה, ואיבה זה סב את הבכורה. זאת אומרת, איך הוא מחר את הבכורה עם הקדושה שיש בה? כי הכל מתחיל מזה של ואיבז זה סבת הבכורה, בלעד שהוא, היא לא הייתה חשובה בינם, לא חשובה, אז מה אכפת לי? בשביל זה דדשים, זה דדשים זה משהו ממשי.
בכורה היא כלום. בכורה היא כלום? זה הכוח המלאקי. המלאק יוצא מעשיו. כי תמיד השורשים נמצאים אצל ההורים. שם, אצל עשיו. אצל הסבא. שם נמצא לראשונה את הליצנות. את הוויז, את הוויז. חוסר חשיבות, אין שום חשיבות לערך הזה. הוא בכלל לערכים בכלל. אז לכן המלאק מוכר. לכן, לצדקה זה המלאק. אז הבנו עכשיו את הקשר של ליצנות לעמלק. ואת הסיום של העניין הזה, נמשיך בעזרת השם בשיעור הבא.